ופחות. טוב, רגע של דמיון מודרך. אנחנו עושים את זה הרי מדי פעם. דמיינו עצמכם בני נוער, 14, 15. בימינו אנו, הולכים לעשות קניות, אולי הולכים לאכול משהו קטן, אולי הולכים לסרט, להעביר את הזמן, מין פינוק שכזה, נאמר בחופש, פורים, כן, תושבי המרכז, אז אולי נשים פעמנו אל מרכז עזריאלי. יש אוטובוס כל שתי דקות, בתל אביב. נחייך באדיבות לשומר, ופה זה נעצר. אין כניסה. מה זאת אומרת אין כניסה? פשוט כך, במרכז עזריאלי, בכניסה לקניון, השומרים הונחו לא לאפשר כניסה לבני נוער. בדרך כלל, אפשר להתגנב, אבל בגדול. הסיבה, סובלים שם מוונדליזם. אז העונש הוא קולקטיבי, לא מכניסים בכלל. חייבים לומר, הרגשה מאוד מאוד לא נעימה לאדם, שאומנם הוא צעיר, אבל הוא אדם, שעומד נחלם, כניסתו פשוט מסורבת, רק כי הוא בן 10. האם זה חוקי? קודם כל בדקנו, היועצים המשפטיים מסבירים לנו שזה לא חד משמעי שאסור לאסור. אז החלטנו לוותר על הכיוון הזה, הלכנו לקניון. לזכותם יאמר שהתגובה שלהם כנה וישירה. ומעוררת מחשבה. הם אומרים, יש בעיית התנהגות קשה של בני נוער, כולל פגיעות ברכוש, מכות, אישון, פגיעה במבקרים אחרים. ניסו לערב את המשטרה, זה קרה, זה קורה יותר ויותר. אז הם כלשונם מסננים. לא נעים, לא פייר, ויותר מדי מדכא כמה זה הגיוני וכמה זה כבר נראה לנו טבעי שככה פה חיים בישראל. טוב. נרגע עם סיפור אחר, גם כן לא יאמן. גבר אמריקני מאורגון. אמריקני, מארצות הברית. טוען